תמיד יש בעולם הזה משהו לא צפוי. איילה, יכולה להזיז את היד? אני חושבת שזה גם כבוד לפעמים להיות נוכח ברגעים האחרונים של מישהו. המנעד הזה של חיים ומוות הוא מאוד מאוד קשה. שרובם קשים. קודם כל הוא בסדר. תודה. ברור שיהיה טוב. ברור שיהיה טוב. אתה חושב שאולי מחר תלך הביתה? בכלל, יהיה טוב. השתלה של קוצב דפיברילטור. זה חולה שיש לו תפקוד ירוד של הלב. הבאתם לי מזל. מנחוסיאדה. נכון? בסדר, הכל בסדר עכשיו, מקווה. בואי. זאת האמא הכי טובה פה, היא מטפלת בילדה הזאת מלבים, מדהים. תראו איך הילדה הזאת פורחת, היא מושפזת כבר חודש, אבל ילדה מדהימה עם אימא מדהימה שמטפלת במדים. זה דבר כזה שאתה רואה אותו בבוקר, אתה לא צריך יותר מזה כלום. כל יום היא עושה לי חיוך. שום דבר לא יפתיע אותי. גם אם יבוא מי שעכשיו עם מסור תקוע לו בבטן. ואתה צריך רק להגיד כל יום תודה על זה, שאתה יכול לעזור. שלוש, ארבע.